אנשים מה קורה זאת שוב פעם, אני מיכל. ללי מגיעה שוב פעם לארץ להופיע פעם אחת, שזה יוצא ב-13 באפריל בכל המועד פסח בהיכל מנור המבטחים. אתם לא מבינים כמה אני מתרגשת, כי אני ממש אוהבת אותה ואני הולכת להופעה. אז אם אתם גם אוהבים את ללי כמוני ורוצים לקנות כרטיסים מהר מהר לפני שיגמר, אז כמובן שהקישור יופיע בתיבת המידע למטה. ללי, אני מקווה שמישהו יתרגם לך את הסרטון הזה, כי הוא במיוחד בשבילך. היא בטוח לא הבינה מה אמרתי עכשיו. למה שהיא תראה סרטון שלי בכלל? אוי, אני כזאת חיה בסרט. איך העזת לנשק את פיטר? את יודעת שאני אוהבת אותו. זהו שנשאר אותי. בחיים לא הייתי עושה לך את זה. למה? כי אני אחותך האבודה. לא נכון. כן נכון. שקרנית. אני נשבעת. אל תתקרבי אליי יותר בחיים שלך. בבקשה, אל תסביר אותי. אני חייבת למצוא את חתול הקסמים, ואז בעזרתו אציל את העולם. אומייגאד, זה מקל הקסמים. זה יכול לעזור לי למצוא את חתול הקסמים. אוקוס פוקוס, בילי בוקוס, קלין! אומייגאד, זה חתול הקסמים. בוא, חתול הקסמים, בוא! פור פאבור, ללי, תעזרי לי. מה אני אעשה? צ'יקה, יש לי רעיון. אל תוותרי, אל תתייאשי. תמיד בליבך, בקורסון שלך אפשר לאכול, כי זה כמו קורסון. תהי חזקה, תהי אמיצה. במונוס צ'יקוס, אל תוותר, אל תוותר, אל תתייאש, אל תתייאש. כי תמיד בקורסון יש הכל. תקשיבי לי. נשק היום בערב את אהוב ליבי. פאפה, נגמר לי השפתון. אני חייבת שתקנה לי בסופר מהר. כן תפרסס ננה, זה כול השפתון. פאפי בבקשה תעזור לי. אתה לא פאפי שלי. טוב, ביי. מי צריך שפתון בכלל? הוא לא פאפי שלי. יומני היקר, היום גיליתי את הנורא מכל. אגוסטין הוא האבא האמיתי שלי שבגד באמא שלי ביחד עם המנקה של בית ספר, אסטרז'ה, שהיא בעצם דודה שלי מצד אמא. והבן שלה, בן חמין, הוא האח החורג של לונה, שעכשיו היא בכלא כי היא הרסה את בית היתומים, ובגלל זה קמילו עזב אותה. או שאולי אני מאומצת. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!